טוב, אז ערב טוב לכולם, אני שמח ככה לראות אתכם לסיים את השבוע בדרך מרגשת ומעניינת. שמי אמיר, אני המדען הראשי של בית אקשטיין. למי שלא מכיר, בית אקשטיין מספק שירותי חינוך, בתי ספר לחינוך מיוחד, דיור ותעסוקה לאנשים עם צרכים מגוונים על רקע של לקות או מוגבלות. וכחלק מסדרת מפגשי הרשת שלנו, שאנחנו ככה מנסים לעשות לפחות פעמיים שלוש בחודש במגוון נושאים שקשורים לעשייה שלנו ובכלל לעולם שאנחנו ככה פועלים בו. יש לנו היום הרצאה מאוד מיוחדת ומאוד משמחת. אני חושב שאני אתן למאיה ככה, אני אעביר לך את המושכות, תציגו את עצמכם ו... בהצלחה. התלמיות הזה. שחררנו מהמיות. אז ערב טוב לכולם, ואנחנו באמת מאוד מאוד מתרגשים, כי אני חושבת שאנחנו יותר מתרגשים מהמפגש, נכון? מאשר להרצות בזום זה לא כזה נורא, אבל לראות אנשים שככה לא ראינו שנים, ובאמת עברו מאז שהלמסו סיים ללמוד שש שנים. מאז שהתחלנו את העבודה המשותפת 8 שנים, נכון? כן. אז ככה זה באמת היה נורא מרגש כמה דקות שכולם הצטרפו, וגם יש כאלה שאנחנו לא רואים עדיין, אבל בסוף נשאיר זמן לעוד קצת זמן למפגש ושאלות. אז אני ככה... נראה לי שרוב האנשים שנמצאים פה מכירים אותי, אבל אני ככה רק אגיד שאני מטפלת באומנות, אני עובדת בבית אקשטיין מעל עשור, אני מלמדת בקריה האקדמית אונו בבית הספר לחברה ואומנויות, שם לומדים בתואר השני בטיפול באומנות, ואני נרגשת מאוד, אני אמרתי להלמסו שעצם המפגש זה כבר הדבר, כל השאר זה ממש בונוס, כי גם אנחנו ככה... כן, ועוד בתקופת קורונה, זה בכלל, נכון? אז זאת אני, ואתה רוצה להגיד משהו על עצמך? מה אתה, מה ככה מאז בית ספר? מה עשית? כן. אני אלמסו דגבי, למי שלא מכיר, אהלן, מאוד. אני סיימתי בלימוד בית אקשטיין לפני 6 שנים בערך, מאז הספקתי להתגייס. אחר, כבר 2 משוחרר. עכשיו אני כרגע עובד. הייתי אמור להיות בדרום אמריקה, חודש בערך, משהו כזה, על הקורונה עצרה הכל. אז זה קצת דחינו את העניין של הטיסות, של הטיול הגדול. אבל נשלים אותו מתישהו, מלחץ, שכל העניין הזה ייפתר. ואני מאוד נרגש להיות פה היום. ושאתם פה בכלל, זה מאוד מרגש אותי. אתה שעון, געגעתי איך, כמו שנעלמת. זהו, אפשר להתחיל. אז ככה, אז כן, אפשר להתחיל, ובהקשר הזה, ובאמת בזה שלמסו נמצא פה ויש לו אפשרות גם לדבר, אז אני אגיד שזה מעמד שהוא בסך הכל הוא לא מעמד טבעי ליחסים של מטופל ומטפלת. וחשוב לי להגיד שכל התהליך הזה של גם של כתיבת התיאור המקרה וההוצאה שלו מחוץ לחדר הטיפול, וגם ההחלטה לשבת פה ביחד, זה תהליך שהוא היה תהליך ממושך של קבלת החלטות מקצועיות וגם אישיות, וזה לא מתאים לכל מקרה טיפולי, ובאמת חשוב לנהוג ברגישות ועל פי כללי האתיקה, ואני חושבת שגם מרחק הזמן אפשר איזושהי התבוננות על הדבר, והתאפשר שזה יקרה. אני גם אגיד שכשאמיר, אחרי ש... עוד מעט אני אספר ככה על הוצאת הספר וזה, אבל כשדוקטור אמיר טל פנה אליי ושאל אם אני מוכנה להרצות, כי זה באמת תיאור מקרה של טיפול שהתרחש במסגרת העבודה בארגון שלנו, אז אמרתי שאני אשמח, אבל אני חייבת לשאול אותך, וגם לא רק שלשאול, אז גם שתהיה חלק, שתהיה שותף בדבר הזה, הרגשתי שזה לא מתאים לי להיות לבד. ואני חושבת
ספציפית לנושא שאנחנו נדון בו הערב, שזה באמת, כמו שאתם תראו עוד בזה, אבל כמו שראיתם בהזמנה, תהליך ההתמודדות עם אובדן, אז גיליתי לאורך הזמן שגם הכתיבה של תיאור המקרה וגם המושב המשותף הזה, כנראה שיש להם גם איזשהו ערך טיפולי, גם שנים לאחר שהטיפול הסתיים, ואני מאמינה שבסיום ההרצאה גם אתם תבינו למה, או שננסה להבין ביחד. אז זהו, אנחנו מאוד נרגשים, כמו שאמרתי, וככה ערב אנחנו לאור נרות החנוכיה המלאה, מזמינים אתכם איתנו למסע קצר ומשמעותי. אז אני אחבר אתכם ככה למצגת. אז אני אהיה קטנים יותר על המסך, זה יהיה נחות קשה. רגע. למה עכשיו זה לא אמיר? שנייה, אני בודק. קודם זה נתן, לא, כאילו זה נותן לי להגיע לדף. חכה, אני אעשה שוב אולי. אני אעשה שוב. הנה, מעולה. רגע. רואים? יופי. אז אני אגיד שככה ההרצאה הערב תתמקד בשני היבטים מרכזיים. ההיבט הראשון זה הכוח באמת של הייצוג האומנותי בהתמודדות עם אובדן בטיפול באומנות, אבל זה נכון לגבי כל עבודה בטיפול באומנות ולאו דווקא במסגרת בית ספרי. ההיבט השני שאני חושבת שהגעתי אליו בזכות ההכנה של המושב הזה, זה עבודה טיפולית רגשית במסגרת בית ספרית. ובאמת הנקודה הזאת הובהרה לי סביב הכנת המושב, והיא לא נדונה בתור המקרה הכתוב. אז אנחנו נתחיל דווקא ממנה, כי אני חושבת גם שבהקשר הארגוני והמוסדי בכלל, זו נקודה שהיא לא מדוברת, וכן יש לה איזשהו ערך טיפולי במקרה שלנו, גם אלמסו ואני דיברנו על זה, וככה עוד מעט נציג את זה יותר, אבל אני חושבת שגם מה שמיוחד הערב זה שזה מתאפשר לנו באיזשהו אופן להתבונן עליה בראי השנים ומתוך התבוננות משותפת של שנינו. אני גם אגיד שאני חושבת שהנקודה הזאת היא משמעותית גם מבחינה, כלומר, היא נכונה גם להיבטים הטיפוליים, אבל לא רק, היא גם נכונה להיבטים החינוכיים, ואני ככה הזכרתי לאלמסו שלפני כמה שנים, כשככה הוא תיאר לי מה הוא עושה בצבא, התכתבנו, ואז כתבתי לו שוואו, מאוד מאוד פרגנתי לו על מי שהוא הפך להיות. אתה זוכר? כן. אם נענית? זוכר את היום הזה אפילו. שהתכתבנו לגבי המשך שלי בצבא, על התפקיד שרציתי, להיות לוחם. וזה, ואת די עזרת לי, עזרת לי המון. הפך ללמוד. ואז באה השיחה האחרונה שלנו, אמרתי לך שאני לא יודע מה היה קורה, אם לא הייתי מגיע לבית אקשטיין, מגיע לך, שרון, מיטל ואלינה, את כל הצוות. אני אגיד רק ששרון היה מנהל בית ספר בשנים שאלמסו היה שם, ואלינה הייתה המחנכת של אלמסו כל השנים, וטל הייתה עוזרת ההוראה שלך כל השנים. ואני ככה אמרתי או הגבתי לך שהצלחתי לקבל את הוקרת התודה שלך, אבל גם אמרתי לך שחלק מהדבר זה גם הדחף הפנימי הזה שהיה לך, okay? והרצון הזה ליצור לעצמך איזה שהם חיים שאתה רוצה לעצמך, אבל בהחלט קיבלתי את הוקרת התודה, וגם הבנתי אז את המשמעות העמוקה של קיום של מערך כזה תומך שיש כמו בבתי ספר שלנו. אז גם אם אנחנו הערב נתמקד בעיקר בפן הטיפולי-אומנותי, חשוב לזכור שכל זה תולדה של עבודה משותפת. ובאמת okay. לפעול, זה אני אומרת ככה לכל אנשי הצוות שלנו, ככה לפעול בצניעות וברגישות, כמו שאנחנו עושים, ותמיד לאפשר איזשהו מרחב לצמיחה והתפתחות בעבור כל מי שיבחר. אני חושבת שזה גם היופי בעיניי של לטפל
בתוך מסגרת בית ספרית, ולכן לצד כל העיסוקים שאני עושה לאורך השנים, אני כן ממשיכה לעבוד במסגרות חינוכיות. אני חושבת שגם שזה משהו שהייתי, ככה אמיר אני אומרת לך, אבל בכלל, משהו ששווה לחקור אותו על בהיבט הזה של טיפול במסגרת בית ספרית, שלא לא מספיק מדובר, ובטח בעבודה עם בני נוער, כשמשהו בגובה העיניים, ותכף ניכנס לזה גם בפן האמת של סיפור האובדן. אוקיי, אז אני עוד הקדמה קטנה, שבעצם כל ההרצאה הזאת נולדה כי לפני 4 שנים זכיתי לכתוב את סיפור המקרה של הלמסו ושלי, תוך התמקדות בעבודות האומנות והתהליך של העשייה שלהן, ולאחרונה הספר המלא, מה שאתם רואים פה על המסך, הוא יצא לאור, והספר הוא בהוצאת מכון מופת ובעריכתה של דוקטור נורית ויר. תהליך הכתיבה היה מאוד ממושך ולווה ברגישות ובמקצועיות של דוקטור נורית ויר ושל הסופרת מירי רוזובסקי, שגם היא אגב היום כבר דוקטור לדעתי. הרעיון היה אז לחקור תיאורי מקרה מנקודת מבט נרטיבית ואינטרסובייקטיבית, והרעיון היה, ככה דוקטור נורית ויר באמת חוקרת מנקודת מבט נרטיבית, הרעיון היה שאנחנו נתמקד בסיפורי החיים של, של המטפלים ושל המטפלים במפגשים. נפגשנו ככה קבוצה של מטפלים במשך 2 שנים, אז ככה גם אמרתי לאלמסו שגם בלי שהוא ידע באותה תקופה, ואחרי שהטיפול שלנו הסתיים, אז אתה המשכת ללוות אותי ככה גם במחשבות, וזהו, אז ככה שמעבר לפרסום של הספר, חשוב לי שתדעו שההחלטה לקחת חלק בפרויקט הזה של הכתיבה, היא לא הגיעה סתם. מורדי אז שהיה מנהל, אני לא יודעת, לא ראיתי את מורדי פה, אבל אולי הוא פה, הוא היה אז מנהל בית ספר בשנה הראשונה שלו, ואיזשהו מייל כותב אליו, והמייל הופנה אליי, הוא אמר, הוא כתב לי, הוא אמר לי, נראה לי שזה יכול לעניין אותך, אולי תבדקי מה זה הדבר הזה. אני חושבת שזאת נקודה שהיא מאוד חשובה בהיבט הארגוני, כיצד התוויה של הדרך והתשומת לב לפרטים והתפיסה שלנו של איכות החיים וההתפתחות האישית, כמו שאמרנו קודם, של הלמסו, אז של התלמידים וגם של העובדים, מאפשרת צמיחה והתפתחות ולמידה, שזה ממש מתנה לחיים. אני חושבת שגם הפרק כמו הערב הזה, שנולד, כמו שאמרתי, ביוזמתו של דוקטור אמיר טל, הם ללא ספק דוגמה לזה שתפיסת איכות חיים היא לא רק תפיסה אצלנו, אלא היא באה לידי ביטוי באורך החיים שלנו. אז שוב תודה. ועכשיו אנחנו קצת נעשה את ההקדמה זאת שלא נמצאת בספר, כדי שככה תוכלו לדעת איך כל הדבר הזה התחיל. אז בעצם מרץ 2013, מסע לפולין, לא היה הראשון, אני לא חושבת שזה היה הראשון, אבל השני לדעתי. זה היה השני. השני. הלמסו היה אז נער מתוק וגם קצת מרוחק ומבויש כזה. אני ככה הבחנתי בו פוסע בשביל הכניסה למידנק, והצעתי לו, ראיתי את התמונה הזאת, שהוא הלך ככה עם הדגל, ושאלתי אותו, קראתי לו ושאלתי אותו אם הוא יסכים שאני אצלם אותו ככה, ואתה ככה עסיקה לשכלל, נכון? את ה... זוויות הצילום, אבל ככה זה תמונה שנחרטה אצלנו. אני אז הייתי משהו כמו חודש וקצת, ממש חודש וקצת אחרי שסבתא שלי נפטרה, סבתא אני שכל המשפחה שלה כמעט נספתה בשואה, וכשהיא חיה, כשאני הייתי בגיל של הלמסו, אז כשהיה עלה הרעיון ככה לצאת למסע, אז היא אמרה לי, מייקה, למה צריך את זה בכלל? ובאמת לא הייתי בפולין עד אותו רגע. אז מה שקרה זה שבאופן לא מתוכנן קיבלתי טלפון משרון, שהיה אז המנהל, והוא ביקש ממני ללוות את המסע יחד איתו. הוא אמר שצריך איזושהי דמות רגשית, שהוא ככה הגיע למסקנה שזה לא ילך בלי, ושכרגע אני האופציה היחידה, אחרת, אני חושבת שהוא אמר אפילו אחרת המסע לא יצא או משהו כזה, אבל... כאילו הרגשתי שזו אחריות גדולה, ובאמת מצאתי את עצמי גם שם נע בין
האישי למקצועי, בין הרגשי ללימודי, בין כל סיפורי החיים. אני זוכרת שאתה ככה התגלית באמת כנער מאוד סקרן ונבון ופטריוט ולוחם צדק. היה גם כמה רגעי שטויות כאלה, אבל זה בסדר. אחרי שחזרנו, אז מה שקרה זה שאלמסו ואלינה המחנכת ביקשו ממני שנעשה פגישה משותפת, ושם אתה דיברת. ביקשת מה? חשבתי שאני רוצה לבוא לטיפול ולשיחות, לפרוק קצת מה שיש לך עליו. כן. אלמסו אמר שככה הוא מרגיש שהמסע לפולין משהו, פתח משהו ושהוא רוצה לעשות איזשהו עיבוד לדבר הזה, וגם שיש איזשהם חלקים בחיים שלא כל כך טובים לו. ומאותה נקודה יצאנו בעצם למסע טיפולי של כשנתיים וקצת, שהרוב התרחש בחדר הטיפול באמנות, אבל לא רק. אני יצא שככה ליוויתי את אלמסו גם בתהליך הגיוס לצהל, היינו בפגישות אצל קבן כשאלמסו רצה להעלות את הפרופיל שלו ולהיות לוחם, והיינו פה רואים תמונה, שאני זוכרת ששלחנו אותה לשרון. לשרון, כן. זה היה אחרי יום כזה למכינה קדם צבאית שליוויתי את אלמסו ליום הזה, ואחר כך ישבנו ככה לאכול. אז יצא שגם זה, וגם היינו ביחד בטיולים של בית ספר וכל מיני מסיבות, ונוצרה איזושהי תנועה כזאת של אלמסו ושלי, שלרגעים היא חצתה את חדר הטיפול. אני חושבת שזו תנועה שגם היא מאפיינת את העבודה הטיפולית בבית ספר, שהיא לא עבודה סטרילית לחלוטין, ואפרופו אמיר מה שאמרתי קודם, שהמקום הזה הוא מקום שהוא מאוד מעניין לחקירה. אני באיזשהו אופן היום יכולה להגיד שסביב העיסוק שלנו באובדן שהוא היה אובדן מושתק, שלא ניתנה לו איזושהי הכרה חברתית, יכול להיות שהעבודה הזו ממש בגובה העיניים הייתה תרמה והייתה משמעותית להצלחה של הטיפול. זה ככה מעניין לחשוב על זה. ומצד שני, אני אגיד שמאוד ידענו לשמור על גבולות. כלומר, זה לא שכשהיינו מחוץ לחדר הטיפול, זה התערבב והנושאים שעלו בחדר דוברו. זה היה באמת איזושהי תנועה מעניינת כזאת. אז זאת נקודה שהיא משמעותית, היא בכלל לא נידונה בתיאור מקרה בספר, אבל שאת שהיא מעניינת. אז עכשיו אנחנו נחזור להיבט הראשון, שבו אמרתי שנתמקד הערב, וזה הכוח של הייצוג האומנותי בהתמודדות עם אובדן. חושבת שהערב, בגלל גם קוצר הזמן, והמפגש הזה בזום, אנחנו, זה לא, לא, לא נוכל, אנחנו נתמקד יותר בסיפור, פחות בניתוח ובפרשנות הטיפולית, וכל מי שירצה להרחיב את ההבנה, באמת סביב החלקים התיאורטיים, גם ניתוח של עבודות האומנות, והתייחסות רחבה ומעמיקה לתכנים הטיפוליים, שעלו בסיפור המקרה, הוא יוכל לעשות את זה בספר בהרחבה. בעצם עכשיו יושמע קטע קול, שזה אני ככה הקלטתי את עצמי, והקטע הוא תיאור המקרה כמו שהוא כתוב בספר. בעצם בספר כתבתי את תיאור המקרה כמכתב שמופנה לאלמסו. בסיפור אלמסו נקרא אמי בשם בדוי. אז אנחנו ככה נשב ונקשיב ביחד למכתב הזה. ואנחנו באמת מזמינים אתכם להתרווח עכשיו במושב, אפילו לעצום עיניים. מדי פעם כשאני אספר על איזושהי עבודת אומנות שנוצרה במערך הטיפול, אז הצילום שלה יופיע על גבי המסך, ואתם תוכלו גם לרגעים להתבונן. לא כל העבודות מופיעות, ויש גם כמה צילומים שקצת הושתשו, כמובן כדי לשמור על הפרטיות שלנו. אז אמיר, אתה משמעות. אמי יקר שלי, כשנכנסת אל חדר הסטודיו, עיניך היו מושפלות, ישיבתך הייתה שפופה, חשתי מבוכה, ריחוק, עצב, עייפות שמשתלטת, האם עליי, עליך, תחושה של חוסר ביטחון, מאיפה בכלל מתחילים? אולי קטונתי? האם בכלל תסכים לדבר איתי, לעבוד באמנות? כמעט בן 17 היית. מדוע אינך רוצה להתבונן בי? האם אתה נבוא? האם בכלל תרצה להמשיך? האם לדבר או לשתוק? האם להציע לך לצייר? ידעתי כבר כל כך הרבה, אך באותו הרגע הרגשתי שלא ידעתי כלום.
החדר מלא בחומרי אומנות המקיפים אותנו. אך עיניך לא מחפשות חומר, לא מחפשות דבר, נראות לי קבועות ועצובות. הרגשתי כי לקח לי זמן להגיע אליך, להגיע אל נפשך הפצועה, הזוכרת, הלא שקטה, זו המבקשת חמלה אמאית ואבאית, זו הצמאה כל כך לאהבה, זו הבוכה כל לילה במיטה ומשתוקקת לחיבוק. וכך, בדרכי שלי, לאט ובעדינות, תוך שאנו מדברים ושותקים, חשפתי אותך אל עולם היצירה, עולם של חומרים וצבעים, אשר דרכם הגיחו ונגלו אלינו באיטיות זיכרונות שעלו מתוך עבודות האומנות שאתה יצרת. בהתחלה יצרנו ביחד, כדי שתחוש נוח יותר אל מול השפה החדשה. בהמשך יצרת לבדך. לעתים גם אני יצרתי כתגובה לעבודתך, וכדרך שלי להביע את תחושותיי שעברו אליי מעבודות האומנות שלך, ומההתבטאויות המילוליות אשר באו בעקבותיהם. אתיופי מודרני אני, אמרת בזמן שיצרת. ציירת, עצרת, שוב ציירת, שתקת, דיברת קצת, ציירת, ושוב שתיקה. מקבץ של המון רגעים, של מבטים והשפלת מבט, של חיוך ושל דמעות זולגות, של אמון וחוסר אמון, של לראות את הדרך ולאבד אותה שוב ושוב ושוב. כשהתחושות מתערבבות, ולנוכח אותו אובדן דרך, גם אני מרגישה לעתים כי דרכי איתך עובדת. אך ללא תחושת בעלה, הרגשתי שנכון לנו ללכת לאיבוד. ביחד זה הרגיש אפשרי. חשוב היה לי ש... גם אתה תרגיש כך, ולכן אפשרתי לך להתהלך בקצב שלך, לתת מקום לאומנות להתקיים מבלי לפרשה. לחוש ולהרגיש דרכה אותך ואת רכשי לבך, בלי הרבה מילים על, פשוט להיות עם. הרגשתי כי הנוכחות הרואה, הנוכחת, השקטה, אפשרה לך להיות, ליצור, ובקצב שלך להביא את אשר על לבך. אמי, ילדי, אהוב שלי, רציתי להגיד לך שנפשי קלטה את כמיהתך למבט אמאי אוהב ומייחיל דרך השמש, זו שביקשת להגדיל בציורך. אמרת שהשמש מסמלת את החום שהיה באתיופיה בה גדלת עד היותך כבן שש, ושהיא מזכירה לך את אמא שלך כמקור אור בחייך. אמרת זאת עם חיוך, אך הרגשתי כי עיניך עדיין לא חייכו. השמש שהשתקפה אליי מציורך בנקודת זמן זו לא נראתה לי כקורנת וחמה. כמובן שאז לא שיתפתי אותך בתחושה הזו, אך התייחסתי אליה כשכתבתי ביומני. השמש נראית לי מעט קרירה בגלל הצבעוניות המנוגדת בין צידי הדף השונים, השחור והסגול אל מול הצהוב, הכתום והוורוד. פניה נראות לי מצולקות ועיניה מעט מבוהלות, ולכן מעבירה לי תחושה של בלבול ביחס לאמירה שלך, כך שאולי דווקא מבטאת את הגעגוע והכמיהה שלך לשמש חמה ומחממת, כמו זו שהייתה באתיופיה, ואולי קבתה עם עלייתך לארץ. זכורה לי היטב התחושה הזו שמילה את כולי והרגישה מעט מנוגדת לביטוי המילולי שלך ביחס לעבודה. אז, באותה תקופה, התחושה שליוותה אותי רבות כשהייתי מתבוננת בך, היא כמה הייתי רוצה שתחזור להיות קטן, שאוכל אולי אני לגדל אותך ולאפשר לך להיות פשוט אתה, להיות המישהו שנפשך כמהה כל כך להיות. אבל משהו בחייך לא מאפשר לך. אז עוד לא ידעתי מה. אך הבנתי שהתחושות הללו מועברות אליי בעוצמה, בעיקר זאת האומנות שלך. דרכן, דרך הצבעוניות המנוגדת והצורות שנעו בין מעוגלות לחותכות, הרגשתי כי קיים דיאלוג בין האין לבין הקיים, בין הרוצה לבין המבטר. השמש היוותה ייצוג אחד ממגוון ציורים שציירת בצבעי פסטל שמן באותה התקופה. נפש של אומן יש לך, חשבתי עליך אז, אך לא, המציאות קשה, כואבת, מרה, מדפקת על דלתך ולא מאפשרת לך לחלום. לרגעים היה עלי, שכשאתה מצייר אתה חולם, חוזר להיות ילד, משחק על גדות הנער, רץ, נופל, בועט, רואה נופים אחרים, נזכר במילים, במשפטים ובחלומות. בשלב הזה הכנסת אותי אל עולמך, עולם של זיכרונות.
הצעתי לך שניצור מחברת לכל הזיכרונות הללו שמגיחים דרך האומנות. שמת. הבאתי מחברת וביחד יצרנו לה כריכה. נתת לה כותרת, זיכרונות מאפריקה. בחרת להדביק בקצה השמאלי מפה של יבשת אפריקה, מתוך תמונה שמצאת באחד המגזינים שהיו בסטודיו, ועליה סימנת את אתיופיה. ביקשת שאני אכתוב בה ואתעד את כל הזיכרונות שנפשך ביקשה להביא. המחברת ליוותה אותנו, ומדי פעם היינו מוציאים אותה וכותבים בה זיכרונות, מחשבות וחלומות. חשתי כי האמנות אפשרה לך לרגעים להיות בתוך העולם האחר שלך, זה שרצית כל כך לחזור אליו. זה שעבד לך והשארת מאחוריך כשעלית לארץ בגיל 6. עדיין משהו בעצבותך הגדולה עבר אליי בעוצמות חזקות, מעבר לזיכרונות הנעימים והנעימים פחות בהם שיתפת. עם זאת, חשתי כי דרך אותו עולם שאתה מצייר ומדבר, למדנו להכיר ולאט לאט בהתאם לקצב שלך להבין את המהות הפנימית שלך, זו שלמענה ביקשת אתה להגיע אליי לטיפול. לא קל היה לנו. היו רגעים אין ספור של תחושת עצב. רגע, רק כמה בבקשה לחבות לעשות מיוט. אשר מילאו את חלל הסטודיו. כשהרגשת מספיק בטוח בקשר שנוצר בינינו, שיתפת אותי בתחושת הכלום שמלווה אותך כשאתה חוזר הביתה מבית הספר, אל העצב, אל החוסר בתקשורת משפחתית, אל הקרע שנוצר במשפחה לאחר העלייה לארץ מאתיופיה. אל הקושי שיש לך עם אביך ועם אמא שכל כך אוהבת אותך במבט עיניה, אך גם כל כך עייפה לעתים וחסרת כוחות. נזכרתי אז בשמש, זו המחממת אך גם קרה, זו המחייכת אך גם כואבת ומצולקת. נזכרתי בתחושות שהופקדו אצלי אז, ובתיאור התחושות האלו עכשיו דרכך. תחושת העצב נכחה בחדר. בשלב זה ניתן היה לדבר עליה באופן גלוי. היא השתקפה במבטי עינינו ובדימותיך, כמו גם בציוריך, שלאט לאט נערמו להם בתיקייה. רק שבשונה מהשלב הראשון בטיפול, בשלב זה ניתן היה לדבר על התחושות הקשות, שעולות גם דרך הביטוי האומנותי. לי היה נראה אז כי בזכות אותם הציורים שהביאו אותנו לכתיבת הזיכרונות, ונכחו פיזית בחדר הטיפול, הצלחנו לחוש באופן ויזואלי ומוחשי כיצד אנו מתהלכים ביחד, כיצד אתה לומד לסמוך עליי ולומד לשוחח עימי ועם עצמך בשפה החדשה והלא מוכרת בעבורך. אך מרגיש ומבין כי היא זו שכנראה תוביל אותך אל לבך ואל כאבך. יום אחד, אחרי שכבר סיפרת על תחושת הדיכאון שממשיכה ותוקפת אותך לא פעם ולא מאפשרת לך לקום מהמיטה, אחרי שסיפרת על המחשבות האלו שלא רוצה להיות, ועל אימא שתמיד ניצבת לנגד עיניך באותם רגעי המחשבות, ולמענה אתה זוכר מדוע לעולם לא תרצה להיעלם. אז, ברגע הזה, הוצאת מתיקך תמונה שהבאת לטיפול מביתך, וביקשת להראות לי. תמונה אחת ויחידה שיש לך. ברגע הזה סיפרת לי עליו, על אחיך, זה הצעיר ממך בשנה, זה שעבד לך, הוא מת באתיופיה כשהיית רק בן 5, ואימו, חלק ממך מת גם. לפתע נראה כי הכל התבהר, לך וגם לי, כל מה שנאמר וצויר לפני, וכל מה שיעשה ויאמר מאותו הרגע, קשור גם לתחושת אובדן כואבת וגדולה, תחושת אובדן של ילד את אחיו, חברו הטוב, חלק מנפשו שנלקחה ממנו ולא דוברה מעולם. אני זוכרת כי כשדיברת אז, חשתי בגופי את סיפורך על העצב שבאובדן, על הפרידה, על הבדידות, על החסר, על האין. הרגשתי עצובה מאוד. היטבת לתאר את התחושה. זהו עצב הממלא את כל הגוף כולו. כל תא ותא בגוף מלא בתחושת עצבות אינסופית. אין עתיד, אין כלום, ריק, אין בשביל מה להמשיך ולהתעורר בבוקר. סיפרת כי לפעמים התחושה עוברת כששותים. מורידים וודקה רדבול. אבל כשקמים העצב משתלט, ואני מוסיפה כאילו רק חיכה לחזור, והפעם בעוצמה חזקה יותר. התבוננו בתמונה, באחיך ובאמך שאיתו. התבוננו גם בצידה השני של התמונה, בו כתבת בעברית בכתב ידך לאחר שעליתם לארץ, הקדשה לאחיך המת, שלנצח תנצור אותו בזיכרונך, ושהוא לנצח יהיה איתך.
סיפרת כי זהו הצילום היחיד שיש בביתך, הזיכרון היחיד הממשי שיש לך ממנו. ומנגד, זיכרונות רבים וצלולים המתקיימים בראשך, ולהם אתה קמה כל כך לתת ייצוגים בעבודת האומנות ובמחברת הזיכרונות שלך. חשתי אז כי חדר הטיפול באומנות מהווה עבורך מקום בו ניתן להחיות מחדש את זה שמת לך ובתוכך. הרגשתי כי חשוב היה לי לייצר עבורך עוד אפשרויות לגעת באחיך. הצעתי לך שנצלם במכונת הצילום עותקים של התמונה, הסכמת. ביחד צעדנו על מכונת הצילום של בית הספר לצלם דפים עם עותקים של התצלום, על שני צידיו, כדי שתהיה לך אפשרות לעבוד עם התמונה. חזרנו אל הסטודיו, ובמשך מספר מפגשים הרגשתי כי נפשך איננה נחה. אתה עמל, צובע, מחפש חומרים בחלל הסטודיו, מחפש דרך להביע את שטמון עמוק בתוכך פנימה. בחרת לקחת גיליון שחור, ולהניח אותו במונח על רצפת החדר. הרגשתי שדרך הגדלת הפורמט ושינוי הצבע שלו מלבן לשחור, למדת להשתמש בכוחו של אופן הביטוי האומנותי ולהתאימו לצורכי הנפש שלך. אפשרתי לך לעבור לעבוד על הרצפה, וכן הצעתי את צבעי הגואש במידה ותרצה לעשות בהם שימוש. כחלק מהיכולת שלי כמטפלת באומנות להציע וליצור שינוי תחושתי גם דרך המגע עם החומר. הסכמת להצעתי. הדפקת את הצילום של שני צידי התמונה במרכז הדף והתחלת לתת צבעים לזיכרונות. עבדת ללא הנחיה שלי באופן חופשי. בשלב הזה הכרת טוב יותר את שפת האומנות. ללא מילים צבעת, ולאחר מכן שיתפת אותי במילים. חול צהוב ומים כחולים. צבעת באדום מסביב לתמונה ואמרת, זה מסמל את המוות שלו. במקביל חיפשת בחדר כל מיני חפצים ואמרת שהם קשורים לזיכרונות שלך. ביקשת להדביקם על הדף. וביוזמתך תיארת לי במילים את מה שכל אחד מהם מזכיר לך בהקשר של אחיך. הדבקת כדורגל קטן, סטטוסקופ מפלסטיק וחבילת משככי כאבים. הכדור הזכיר לך כמה אהבתם לשחק ביחד. הסטטוסקופ הזכיר לך את התקופה שאחיך חלה, וחבילת משככי הכאבים ביטא את משאלת הלב שלך לתרופה שהייתה מצילה אותו ממותו. הרגשתי כי מחשבות רבות וזיכרונות הציפו אותך, ולא נתנו לך מנוח. במקביל הרגשתי בעוצמה כי האומנות אפשרה לסכר להיפתח. נוכחותה בחלל הסטודיו בשלב הזה של הטיפול אפשרה לך לבטא, להתבטא, לתת לעצמך ולהכיח המקום, לכאוב, להתאבל, להיזכר, לגעת, להתקרב, להרגיש, כן, בעיקר להרגיש את כל מה שפחדת ממנו במהלך שנים רבות כל כך, ולא אפשר לך מנוח. כשסיימת את עבודתך, החלטתי בבחירה מודעת של רגע, להעניק לך תגובה במילים כתובות ובציור. עשיתי זאת על שני דפים נפרדים. אינני נוהגת להגיב דרך קבע למטופליי בשפת האומנות, אך באותה נקודת זמן רציתי לדייק את התחושות, והרגשתי שלא אצליח לעשות זאת רק במילים ובאמירות. באופן לא מודע אולי, ביקשתי גם אני להנציח את אובדנך, ולא לתת למילים להסתובב חופשי בחלל האוויר ולהיעלם. כתבתי את שחשתי שלבך מבקש לבטא על אחיך, ובמקביל אולי גם על עצמך. הייתי רוצה לשחק איתך, הייתי רוצה להציל אותך, הייתי רוצה שתהיה. כשיצרתי באומנות את הלב באדום ובשחור, ומעליו הדבקתי גם אני צילום של תמונת אחיך עם ממך, ביקשתי לוודא את שהרגשתי אני, ואת שעבר אליי ממך בזמן שיצרת, את הכאב שבאובדן, הכאב שבלב, הכאב בעיניים של ילד, בעיניים של אימא, בעיניים של שותפה לדרך, בעיניים של מטפלת, בעיניים שלי. מרחתי את הצבע בעזרת אצבעותיי כפי שאתה עשית בחלקים מעבודתך. כך הרגשתי אף קרובה יותר אל הכאב. אני זוכרת דימה שזלגה מעיניי תוך שראשי מרוקן אל הציור. מנעתי ממך לראותה. הרגשתי שהביטוי האומנותי הצליח לקרב גם אותי אל התחושה שתיארת. עד כמה אפשר שהיה. שוחחנו על כך, ונראה היה כי למרות הקושי הרגשי שליווה את הביטוי האומנותי, משהו השתחרר ממך ובך. לאחר שיצאת מהחדר, התבוננתי שוב בעבודות. הרגשתי מרוקנת ומלאה במקביל. היה זה מפגש שלא פשוט להחזיקו. אולי גם בגלל החשיפה הרגשית שלי דרך האומנות והעוצמה הרגשית שהביאה עימה. אך עם זאת זכור לי גם כי חשתי גאה על כך שלא חששתי ליצור לצדך. בכך הצלחתי באופן הכי קרוב לחוש שותפה לאובדן אחיך, כמו גם להנציחו איתך.
כתבתי ביומני. אני מרגישה כי עבודות האומנות שלנו מנכיחות את מסענו המשותף סביב סיפור האובדן שלך, וכי הן ימשיכו להתקיים בך ובי גם לאחר שהמפגש יסתיים. ואז, אולי בזכות העובדה שמסענו המשותף קיבל ייצוג אומנותי והרגשנו קרובים מאי פעם, הגיעה הפגישה בה דיברת במילים את הכאב הכי עמוק שלך. אמרת כי היית צריך ללכת במקומו, אמרת כי הוא היה המוצלח, המצחיק, החכם, הטוב, זה שכולם אהבו. כשדיברת, ניצב לנגד עיניי אותו ילד קטן בן 5 שהיית כשאחיך נפטר. ליבי, זה מהציור אולי, חש דקירה חזקה. איך יכול להיות שאתה, הנער, בעל חיוך הקסם, העביר שנות ילדות שלמות וסוחב בחובו ימים כללות את התחושה הזו? חשבתי על מחשבותיי שלי, על כך שעוד לפני שהכרתי את סיפורך הזה, ראיתי בך מעבר לעיניך הכבויות את כל התכונות האלו שאתה מיטיב לתאר בהן את אחיך. אך אתה לא יכולת לחוש בקיומן אצלך. הרגשת כי אין לך מקום בעולם, כי אין לך זכות קיום. בחדר הטיפול יכולנו לתת למקום הזה קיום. אפשרנו לו להיות מבלי להיבהל ממנו. אפשרתי לך לבטא אותו גם באומנות. בתקופה זו עבדת בעיקר עם צבעי הגואש, ובדרך כלל מילאת את הדפים בצבעי אדמה, במשיכות מכחול אחידות. אך היו גם פעמים רבות שהרגשת שלא מתחשק לך ליצור באומנות. נמנעת מלתעד תחושות קשות אלו, וביקשת בעיקר שנשוחח. זכור לי כי הלכת איתי רבות במחשבותיי, כל כך רציתי שיהיה לך טוב, שתרגיש שלם עם עצמך, שתוכל לפרוס את כנפיך ולדעת כמה כוחות יש בך, כמה שווה אתה, כמה חכם, רגיש, טוב לב, בעל קסם אישי ויכולות עד אינסוף. החזקתי עבורך את תחושת התקווה הזו, ידעתי שהדרך לשם והתהליך הממושך חשובים לא פחות, ולכן אפשרתי לך וגם לי לשהות שם, להתאבל, לכאוב ולכעוס דרך האומנות והמילים. במפגש הפרידה ערכנו לעצמנו תערוכה של כל עבודותיך. התבוננו בהן בעיניים מתרגשות ונוסטלגיות מעט, בעיקר באלו שקדמו להבאת סיפור חייך בצל האובדן, אך יכולנו באותו המפגש לראות כיצד כולן נתנו ביטוי כזה או אחר למה שנפשך ביקשה לספר כל השנים ולא מצא מנוח. חייכנו, הזלנו דמעות של התרגשות ושל פרידה, התבוננו יותר ודיברנו פחות. למרות הקושי, משהו הרגיש שלם יותר. הרגשתי כי על אף שפרדתנו מאולצת, כיוון שסיימת את שנות לימודיך, משהו משמעותי הופנה מהטיפול, מהאומנות ומהקשר. משהו שימשיך להתקיים לעד בך ובי, והאומנות תהווה עדות לכך. ארזנו את העבודות. ביקשת לקבל אותן ולשמור אותן, גם את זו שאני יצרתי לצדך. הרגשתי כי אני יקרות לך. וחשוב היה לך לתת להן מקום קרוב ללבך. הרי הן היו אז, מלבד תמונתו של אחיך, החלק הממשי היחיד שיכול להמשיך ולהתקיים לצדך מתוך שעבד ומתוך שהיה. חשוב היה לי לאפשר לך לקחת את כל עבודתך איתך וגם את זו שלי. הטיפול הסתיים, אך הקשר נשמר. שמחתי על הביקורים שלך בבית הספר במהלך השנה לפני גיוסך לצבא, על האדם שגדלת להיות ועל האמונה שהתחילה להיבנות בעצמך. שיתפת אותי כי ממש לפני מועד הגיוס ובסמוך ליום הולדתך, אתה מתכוון לקעקע על גופך ייצוג שיעלה מתוך הטיפול, מתוך הצורך העמוק שאחיך שמת ימשיך ללוות אותך. לא רק במחשבותיך, אלא מתוך נראות, מתוך הבנה עמוקה שהאחד הוא חלק מהשני, ולא האחד על חשבון השני. הענקת לעצמך מתנת יום הולדת, ובכך גם השארת לעצמך את הולדתך. לאחר ביצוע הקעקוע, שלחת אליי תמונה שלא חרוט על גופך. התבוננתי בתמונה, תוך שאתה מסביר לי בשיחתנו בטלפון, כי בחרת לקחת את התמונה של אחיך, זו שעבדנו עליה בטיפול, ליצור ממנה משהו חדש, ולהוסיף כיתוב המסמל את תחושותיך. Always and forever. אמרת כי עכשיו אתה סוף סוף מרגיש רגוע, מרגיש שלם, מרגיש טוב. מרגיש שעשית את מה שהיית צריך לעשות. כשאני התבוננתי בתצלום של הקעקוע, חשבתי בעיקר על עוצמת הכאב שלך. חשבתי כי צרבת על גופך בשפת האומנות את הכאב הגדול שלך, כמו גם את הצורך אז להירפא ממנו ומרגשות האשם שרדפו אותך בילדותך, על כך שאתה חי וחוגג את יום הולדתך, ואילו אחיך האהוב מת. באותם הימים, שאתה קעקעת בכאב את הצורך שלך לזכור ולהירפא, איבדתי אני את התינוק שהיה ברחמי. בדומה לך נשארו לי ממנו מעט מאוד זיכרונות מוחשיים. תנועותיו ברחמי במהלך חודשי ההיריון, תמונה יחידה שלו, זו שצולמה לאחר הלידה, וקברו.
גם בי עלה צורך חזק להגיע עם תמונתו האחת אל חדר הטיפול באמנות, ודרכה התחלתי לגעת באובדן ובתינוק שלי באופן הכי מוחשי שהתאפשר לי. הרגשתי כי הצלחתי להבין ולקבל את עשיית הקעקוע שלך ממקום מאוד אישי, ומתוך תחושת הזדהות רבה עם הכאב שיצר האובדן. גם אצלי האובדן העלה את הצורך לבטאו באמנות, ואף את המחשבה לקעקע בעתיד, ייצוג שייתן ביטוי לאובדן, לכאב ולתהליך ההשלמה והריפוי. הרגשתי כי ללא החוויה האישית שלי, קשה היה לי להבין לעומק את משמעות עשיית הקעקוע עבורך. דרכך הבנתי מחדש עד כמה חזק כוחה של האומנות. חשבתי על כך שהטיפול באומנות אפשר לך לחוש את כוחו של הייצוג האומנותי, והוא חיזק בך את הצורך לקעקע אחד כזה על גופך. חשבתי שאולי משהו בסיום המעולץ של הטיפול לא היה לגמרי ישלם עבורך, ודרך הקעקוע ביקשת להמשיך תהליך רגשי זה. במקביל חשבתי כי אולי אין באמת תהליך פרידה שלם בהתמודדות עם אובדן של אדם יקר לנו, ממש כפי שקיים צורך שהמת ימשיך להתקיים בתוכנו במהלך חיינו. האומנות מהווה עדות חיה וזיכרון חרוט לחוויה הפנימית האינסופית הזו. בחרת למקם את הקעקוע על חזיך, ממש באזור בו שוכן לבך. חשבתי על הלב הכואב מן הטיפול, חשבתי על הלב הכואב שציירתי אני כתגובה לעבודתך, והרגשתי מתוך ההתבוננות בקעקוע שיש משהו בלב שנרפא. חשבתי על היכולת שלך כעת להראות לכל העולם את שעל לבך, לתת מענה לכל מי שישאל על הקעקוע ועל מה הוא מסמל עבורך, להתהלך זקוף ללא סוד כשתמונתו של אחיך על חזיך, ולא להתבייש במי שאתה, תוך שאתה מאפשר לעצמך לזכור את מי שהוא עבורך. הרגשתי כאימא גאה בילד הזה שגדל להיות מי שהוא, מי שצמחת להיות, אותו האחד שראיתי אז מעבר לעיניך הכבויות. אוהבת אותך, אהבה רבה, מאיה. אוקיי, אז ככה עוד כמה רגעים לפני שנתכנס אחרי ההקראה הזאת, אז חשוב לי להגיד שזה ככה דף מהספר, שהיה לי חשוב לבקש בעצם את הרשות שלך לתיאור המקרה הזה, ונפגשנו כשהיית חייל. כן. וביקשתי ממך רשות להקריא לך את המכתב, ובאמת להגיד שזה ככה חוויה שלי, ושאם יש דברים שצריך לדייק אותם, או משהו שלא הרגשת ככה, או שהיה שונה, אז שזו הזדמנות שאתה ככה תגיד, וישבנו וההקראה הזאת הייתה מאוד מאוד קשה ולא פשוטה. וככה כשסיימנו, נכון, הרמנו את העיניים, אני מאגף אותה ככה מההקשבה. ומה אמרת? כן, אמרתי לך שזה בדיוק שגם מה שאני הרגשתי בדיוק אחד על אחד, ושאם את רוצה תוכלי שום את השם שלי ובחר לקרוא לי עמי. כן, שאמרת שזה שם טוב, יחסית לאפשרויות. ואני מאוד התרגשתי, כי התשובה הזאת מאוד רגשה, כי ככה זה לא תמיד מתאפשר לעמוד על הכוח או על המשמעות של הקשר הטיפולי ושל הביטוי האומנותי, ובאמת התאפשר לנו, התאפשר לי לראות גם לתת איזשהו, למדוד או להעריך את הקשר, מה שהיה נראה בעיניים הסובייקטיביות של עצמי. ואני חושבת שככה סיימתי וכתבתי, אתם רואים למטה, שהרגשתי כפי שהתאפשר לעמי להתהלך זקוף כשהייצוג האומנותי חרוט על גופו, הפרסום של הפרק הזה הוא בעצם מהווה איזושהי עדות כתובה ו... במה להנצחה גם בעבורו וגם בעבורי, כלומר זה ממש המשיך לזה. אנחנו רוצים לסיים בשני קטעים של אומנותיים, כי התכנסנו פה לדון בשפת האומנות, אז לקחתי ככה כמה משפטים כתובים מתוך אתר של ניק קייב שנקרא The Red Hand Files, זה אתר שבו אנשים שולחים לניק קייב כל מיני שאלות, והוא עונה עליהם מנקודת מבט תו האישית, ובעיניי גם בצורה מאוד פיוטית. ופה זה חלק שלקוח ממכתב תשובה, הוא ענה לאימא שאיבדה את הבן שלה ושאלה אותו
מניסיון האובדן שלו, את בנו, בעצם ניק קייב איבד את הבן שלו כשהבן היה בן 15, הוא נפל מצוק, כנראה, בגלל שימוש בסמים, והיא שאלה אותו איך הוא מתמודד עם האובדן, איך הוא התגבר על האובדן. אני אתייחס ככה לשורה האחרונה, שהוא אמר, there is a way not out of grief, but deep within it, כלומר, ישנה דרך, לא החוצה מהצער, אלא עמוק אל תוכו, ובעינינו, המילים האלו הן מביאות את הרעיון של מה ש, של, של התהליך שהצגנו. כלומר, ההתמודדות עם, עם אובדן של אדם יקר זה איזושהי התמודדות שהיא אינסופית, וזה ממשיך להתקיים בנו גם מחוץ לחדר הטיפול, ולכן חשוב בעיניי שיהיה איזשהו מקום ואפשרות ודרך לביטוי. אני חושבת שהערך המוסף של האומנות או של התוצר האומנותי זה היכולת להנחיח את זה באופן חזותי ולתת למסע הפנימי הזה גם קיום חיצוני. ממש להתהלך זקוף גם כשהכאב, כמו הכאב של אלמסו שדיברנו, צרוב על הגוף, וגם מה שאלמסו עשה ככה על גופו זה אומנות באיזשהו אופן. יצירת האומנות בעיניי מאפשרת צלילה לעומק הצער, והצלילה הזאת היא מאפשרת להתקרב הכי קרוב אל עצמנו, וככה מתאפשר לנו באמת לנשום טוב יותר את החיים לצד האובדן, כי החיים ממשיכים לצד האובדן. ואנחנו כולנו זוכרים פה הערב שאין חיים ללא אובדן ואין חיים ללא צער, ולפחות שנינו כאן יושבים באמת זקופים לנוכח האמירה הזאת ומאוד שמחים ומודים על האפשרות שניתנה לנו לשתף אתכם בסיפור שלנו. ונסיים עם שיר של ניק קייב שהוא כתב בעקבות המוות של בנו. אמיר, אם אתה שם, אין לי פה את השורה של השיר סאונד קומפיוטר, אז נצחה אותה. יופי. האמת שהעברתי. מעולה, זה כבר משותף. אז אני אגיד רק מבחינת השיר, שגם את השיר הזה הוא כתב לאחר המוות של הבן שלו, ובינינו, ככה, אלמסו ואני הקשבנו ותרגמנו את המילים כשהתכוננו, הוא מדייק באיזשהו אופן את התנועה הזאת שבין העולם הפנימי לבין העולם החיצוני בהתמודדות עם אובדן, ואני חושבת שמה שבעיקר שווה את ליבנו זה שהוא מנחיח לרגעי קסם קטנים, שבה היצירה מאפשרת לנו להיפגש עם האדם היקר שמת לנו. אז אתם יכולים ככה להתבונן בקליפ, וגם המילים שלו מופיעות. תודה רבה על ההקשבה. ועכשיו אנחנו ככה נחזור לריבועים הקטנים של כולנו. זמן להיפגש. אז הבמה שלכם, אנשים יקרים. וואו, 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 כל כך מרגש. כבר שכחתי כמה את מרגשת, ובמיוחד על אלמסו. אני כל כך מתגעגעת אליכם ברמות. ועל אלמסו, אנחנו גרים באותו עיר, אתה יודע, אנחנו יכולים להיפגש מדי פעם. ומאיה, וואו. אני הייתי מאוד בעיניים, זה כל מה שדיברת, זה גם החזיר אותי לחדר טיפולים שלי איתך, אז זה ממש ממש עוצמתי ומרגש, ואני כל כך אוהבת את שניכם, ואני מאחלת לכם שרק טוב בחיים שלכם יהיה. ופיתו כמה שיותר אור. תודה, דוקא. שאלות, מחשבות. השארנו אתכם חסרי מילים. אלמסו ומאיה, שומעים אותי? כן. קודם כל, אני בהחלט מתרגש. הרבה שנים לא נפגשנו אלמסו, ובהחלט לראות את צוות בית אקשטיין אור יהודה, בהחלט גאווה. אני רק אתחיל ויאמר שהמסע לפולין התחיל מתוך זה שאני נכד לניצול שואה, ובשנה הראשונה שלי, כשהגעתי לבית הספר, שמתי לי את זה כיד, והצלחתי לגייס תרומות לטובת התלמידים לצאת כל שנה לפרויקט הזה. אלמסו בפני עצמו
כנער, ידע להיות תמיד מחוייך ולדעת להיכנס לליבם ולליבנו של כלל אנשי הצוות בדרכו שלו, עם החיוך השופע והקסם שקיים בו, ואני בהחלט זוכר את הקשר המיוחד, באמת כמו שאמרת, מאיה, ביחד איתך, ביחד עם אלינה, ביחד עם טל, ביחד עם קרן, וגם הזמנים, אני זוכר את המשלחת לפולין, אני זוכר את כל מה שחווינו שם, וגם את הכאב האישי שלך, שככה מדי פעם היינו מדברים עליו, או שהייתי שומע את זה מתוך הצוות. אין ספק שעשית כברת דרך ארוכה ומשמעותית. נהיה גאה בה, ומגיע לך הכל. מאיה, תמשיך להתפתח ולגדול בעולם התיקון, את טובה בזה, ותמשיכי להדפות דרך לעוד אנשים. ובאמת, שיהיה לכולנו אור גדול, ולכל צוות בית הספר שתמשיכו בעשייה החינוכית הפוריה, ואין ספק שיש במה להתגאות, ואני אגיד את זה היום, כבר היה צריך להיות מפגש עשור, ואז התפרצה הקורונה, אבל אתה כגאווה גדולה לבית הספר, ושיהיה ערב מקסים לכולם. גם לך. תודה. שומעים אותי, אלן? כן, שומעים אותך. איזה כיף לראות אתכם, באמת. איזה מרגש, עם דמעות בעיניים. זה לשמוע את זה, שוב, זה לא פעם ראשונה שאני שומעת, ואני קוראת ואני יודעת, וזה פשוט לשמוע את זה מההתחלה עד הסוף את התהליך, זה כל כך מרגש וכל כך עוצמתי. באמת, אני ללא מילים התהליך הזה, וכל כך הרבה אהבה, באמת. זה מתחיל ונגמר באהבה שיש בבית הספר הזה, בבית אקשטיין, וזה כיף לי, זה כיף לי, וגם עליהם סובה, ביום שפגשתי אותך ותפצפת לי מהמסעית, אתה לא מבין איך אני הייתי בעננים באותו יום. אני יודע. זה כיף, זה התהליך מילד קטן שעושה שטויות, באמת, ועברנו איתך, ולראות אותך לבן אדם בוגר ועצמאי, שאחראי, וכזאת מסעית ענקית, אמרתי, יו, ילד הזה נוהג בכזאת מסעית, כזאת אחריות, זה מטורף. אז באמת, בהצלחה רבה רבה בחיים שלך, אתה תצליח בכל מיני. תודה רבה, תודה רבה, מתגעגעי המון. ילד אהוב, באמת אהוב. תודה, קרן. אני רוצה... על ים סו, כתבתי לך הודעה, אמנם עוד לא קראת, אבל אני אומר, על ים סו, איזה אלוף אתה, חזק, רגיש, כל כך גאה בך. אנחנו עדיין בקשר, בהודעות קצרות, חברים בפייסבוק, אני כאן ברוסיה, במוסקו, ואתה שם בארץ, אבל אנחנו עדיין בקשר, ואני שמחה גם לראות את כל הצוות, ואת דור, ומה היה כל כך מקצועי, רגיש, אין מה לומר, תהליך חשוב, משמעותי, מציל חיים באיזשהו... ואני כל כך גאה בכם, וכל כך שמחה מהצוות הזה, ולהיות מחנכת לשעבר של אלימסו. נכון, ממש. מאוד, מאוד, מאוד דש ואהבה לכולם. תודה, אלימוש. אני ככה אתחבר גם למה שאמרת, וככה לכל הדיון הזה, ושבי שעובדת, שהיא ככה מטפלת באומנות שנים רבות, ולמדתי ממנה הרבה, ואנחנו עובדות ביחד במכללה, היא כתבה כאן משהו ששווה להקריא אותו, שמעבר לכל ההתרגשות וליצירות שגילמו כל כך הרבה כאב, מעבר לסיפור הנוגע ללב, זו הזדמנות נהדרת לראות את גדולתו של הטיפול באומנות, אז כל הכבוד.
אני באמת חושבת שזה משהו שהוא אין מספיק, נכון שבי? אין מספיק מילים לתאר אותו, פשוט צריך להגיע לחדר הטיפול ולגעת בחומרים ו... קשה לתאר את זה. מקווה שהצלחנו להעביר משהו מזה היום. רוצה להגיד משהו? כי את על מיוט. לא, אני יודעת. אני, כן, שוב, באמת מעבר לכל, לכל ההתרגשות, רק שנייה, מעבר לכל ההתרגשות ומעבר לתהליך שאת עוברת ועברת עם כל הנושא של הכתיבה ולדרך שלך להעביר את החוויה של המטפלת ב, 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 באומנות אל, ה, אל הטקסטים שאת כותבת, אם אני לרגע אחד יכולה לקחת צעד מרחוק ולא רק להתבונן על החוויה, בשבילי לראות את מה שאת עברת ומה שאתה ככה עברת דרך המילים של, של מאיה, זה באמת הזדמנות להרים איזה כוס של יין רצינית לטיפול באמנות. גם יושב כאן איתנו יוני, זה הבא בתור. לא, באמת, שאני חושבת, וגם אני רואה את ג'ניס, זאת אומרת, אני יושבים פה הרבה. ומוריי, למקצוע הנהדר הזה, וזאת אחת מהדוגמאות הנהדרות, לראות שהעבודה שנעשתה, זה לא רק עבודה טיפולית רגילה, זאת עבודה טיפולית בטיפול באמנות. עד כדי שהאמנות נחקקה בגוף שלך, מה יותר מהדבר הזה? אתה נשמע מקסים, אני לא מכירה אותך, אבל לפי האהבה של מאיה אליך, אתה כנראה בן אדם מיוחד במינו. את הכרנו אותו, את הכרנו אותו דרך הכתיבה של מאיה. כן. וגם את הכתיבה. נכון. זה היה הכי עמוק. נכון. ובאמת, יוני, אם אתה רוצה לומר משהו, כי יוני, ככה, בשלבים האלה, ליווה אותי הרבה סביב הכתיבה. אני אשמח לשמוע אותך. ממש בשמחה, קודם כל שלום לך, מאיה, לך, אליהם סוף, ולכל ככה, לכל האנשים שנמצאים פה, שאני רואה בקוביות הקטנות שהמון זמן לא פגשתי. אני חושב ככה, ככה, מעבר ככה לכל הדברים שנאמרו עד עכשיו, אני חושב שיש נקודה שבעיניי היא יפהפייה, והיא נורא נורא חשובה לכל מה ש... לכל מה שאנחנו עושים, ואני חושב שאת לקחת את ה... אני חושב שאת לקחת את זה צעד הלאה גם, גם בעשייה הטיפולית וגם בדרך שבה כתב את, ה... את סיפור המקרה הזה, כי סיפור המקרה הזה, כפי שאני שומע אותו, הוא הסיפור שמוביל שאלמסו כמי שעבד איתך, לוקח אותך אלייך, ולוקח אותך אלייך במקום הכי הכי כאוב, הכי קשה, באותם רגעים, כל כך, אין לי מילים לתאר, כי אני חושב לרגעים כאלה אין, ולימים כאלה, ולמה שנחרט בתוכנו, אין אף פעם באמת מילים, וזה משהו שהוא נורא נורא אישי, קרוב ומשמעותי, כל אחד, בדרך שבה הוא עובר, חווה את הדברים, ואני חושב שכפי שאת עברת את הדברים, אני יותר ויותר, וקראתי את מה, ש, את מה שכתב כמה וכמה פעמים, וכן, הייתי איתך במעט הדברים שיכולתי ללוות אותך, שוב, כשהיה מה ש... כשקרה מה שקרה, אני חושב היכולת שלך, היכולת של אלמסו להפנים אותך ואת הטיפול ואת כל מה שעברתם, היא מאוד מאוד גלויה. אני חושב שמה שעלה בדרך שבה את הקראת את הדברים, בדרך שבה סיפרת לנו, בדרך שבה את מספרת ומביאה את עצמך בטיפול הזה, נותנת את המימד כיצד אלמסו נחרט בך והיה איתך באותם רגעים שבהם את עשית את הדרך הכל כך מרגשת, הכל כך מופלאה בעיניי, שאת עברת שם עם עצמך. ואני חושב שהתודה הגדולה ביותר שיש לי כרגע
להגיד לך, מעבר לזה שיש לי מיליון תודות להגיד לך, היא על על הניסוח הזה הכל כך מדויק, שנותן מקום למטופלים שלנו, באיך שהם משנים אותנו, באיך שהם מעצבים אותנו, באיך שהם פותחים לנו את הפתח. וזה נורא נכון מה שאמרת, הם המון המון פעמים הם לא יודעים עד כמה הם משמעותיים לנו, ואני חושבת שלך רנסו יש זכות ענקית לשבת יד המטפלת שלך, גם להיות זה שפתח לה כפתח, אבל גם זה ששומע ממנה כמה אתה משמעותי בחיים שלה. אז תודה לשניכם. תודה, יוני. תודה. ואני ככה צריך בטח תכף לסכם, אני אגיד לכולכם ש... אני נמצאת פה גם עינת מצל, שנפגשנו ככה... אני חושבת שגם הפגישה שלנו היא באמת סביב הסיפור הזה, ועינת היא פרופסור, והיא... מותר להגיד, נכון עינת? שככה את... את ראש החוג לטיפול באמנות בבר אילן, שזה ככה... חוג חדש שנפתח, ואיכשהו היקום חיבר בינינו, ואני חושבת שסביב הסיפור הזה ככה התפתח וצמח רעיון שלי למחקר לדוקטורט בתחום, ופגשתי את עינת, וזה היה נראה מתאים, וזה ממשיך. הניצוצות של הסיפור ממשיכים לכיווני, כל מיני כיוונים וכיוונים אחרים, אבל... עדיין ההחלטה לחקור משהו שהוא מתחום הטיפול באומנות, זה לא היה פשוט המסע הזה להגיע ולדייק את הדבר הזה. אבל בתוך האמונה החזקה זה קרה, אז אני רואה אותך גם פה וזה מרגש. תודה. מאיה? כן. אני חושבת שזה... כן, אני חושבת שזה היה נורא נורא מקסים ונורא מרגש, אבל מעבר לסיפורי, אני חושבת, טיפול ותיאורי מקרה, אני חושבת שהדבר הכי מרגש זה לראות באמת את שניכם יושבים יחד. אני חושבת שיש איזשהו משהו שהוא מופלא בעיניי, שממקום, ממקרה, מחדר טיפול, ממקום ש... אחד נזקק והשני נזקק, יושבים שני אנשים, ושני אנשים שהיום הם יכולים להביט זה בפני זה, ולהיות מחוץ לחדר, כאנשים בוגרים, עם כל האנושיות, עם כל החברות, וזה כבר לא מקרה, וזה כבר לא כאב, וזה כבר לא טיפול, זה כבר שני אנשים שמתהלכים בעולם עם איזושהי חוויה, ואיזשהו מסע שהם עשו ביחד, ומעבר לעבר יש להם עכשיו הרבה עתיד ביחד, והרבה הווה ביחד, והרבה נוכחות של אפשרות של כל אחד לחוד, וכל אחד ביחד לעשות משהו בחייו, ואני חושבת שמעבר לטיפול, המשהו האנושי שעובר מעבר, אני חושבת שזה... זה המטרתנו, כאילו, לראות בן אדם מאושר, שמח, והמקום שבאמת מדברים ביחד, זה כבר לא הילד, זה כבר איש בוגר, כאילו, שיצא לדרכו, ואני חושבת שזה המרגש, כאילו, המקום שכבר, שיש חיים מעבר לחדר הטיפול, זה המטרה שלנו. אני חושבת שבהקשר הזה, זה אולי גם מתחבר למה שאמרתי ו... בקשר לטיפול במסגרת בית ספר, או בכלל, משהו שהוא כן מאוד מורגש בארגון שלנו, שבתי ספר שהם קטנים ואינטימיים, ויש שם קשר הדוק בין החינוכי לטיפולי, והעבודה היא מאוד משותפת. ואז זה לא איזה טיפול שקורה באולימפוס, אלא זה קורה עם כל מה שמתרחש, בגובה העיניים. אני חושבת שזה משמעותי, בהחלט. כלומר, יש לזה איזושהי איכות, כנראה גם טיפולית. שווה לחקור את זה. כן, זה מאוד מרגש לראות את שניכם ביחד, אין לי יותר מזה מה להגיד. תודה. מאיה, אני אשמח להגיד. זה הזמן... כן, מרגיש, הלאה.
אחד על אינסוף תספקתי אותך, איזה באסה. זה פשוט כיף גדול. כיף לי באמת לראות את הדור המקסימה שאנחנו בקשר ונפגשים. דור נמצאת הרבה בחינוך ודואגת לנו. אני חושב שמה שבאמת מדבר אליי זה הסוף. זה מה שדיברנו עכשיו. אני חושב שבאמת בית הספר, ובטח כשהוקם על ידי שרון והיום איתי, בית הספר מאפשר מקום מאוד רחב לטיפול שהוא, כמו שאת אומרת, מרחב טיפולי. והחוויה שלי, ששם אנחנו רואים באמת את ההצלחות המדהימות שקורות. אני בוגר של הרבה שנות פנימייה, ולפעמים בבית הספר התשטוש הוא יותר גדול ומאפשר הרבה יותר, כמו לצאת לפולין, או כמו להשתתף בפעילויות של בית הספר, ואז לראות את המטפל לא רק במקום של החדר הטיפולי, ויש לזה איכויות מדהימות, ואנחנו רק רואים את זה הולך ומתחזק משנה לשנה. ריגשתם בענק, ובאמת הרבה אהבה והרבה... בתור מנהל בית ספר, זאת הפנטזיה שכל הטיפולים וכל התלמידים שלנו התחזקו ויגדלו, ואני מסכים גם עם מה שנאמר, ושגם אנחנו בתור מחנכים מטפלים, שנראה לי שרוב הצוות שלנו הוא כזה, והרבה היה לפניי, אז כל הזמן להיות שם בחינוך והטיפול ביחד, ומה זה עושה לנו בתור בני אדם, ואין ספק שמאיה זכתה בגדול על אינסוף, שיש לה אותך, כמו שאתה זכית, אבל היא זכתה לא פחות, ורק טוב, ובאמת הרבה אור גדול לכל הצוות שנמצא פה, לכל האנשים שנמצאים פה, לתלמידים שלנו, ואתה מוזמן, אתה צריך לבוא על אינסוף. אין בעיה, אנחנו ניפגש עוד. בשמחה וחנה... מאוד אישה, שמעת אישה? מי שמכיר את חנה יודע שהיא לא תוותר על שנת העשור, ואנחנו נלחם בקורונה, ונעשה את שנת העשור, גם אם זה יהיה בשנת ה-12. חד משמעי. מלא, נגיד משהו? כן, טל. אני חשבתי, קודם כל, אמרת על האומנות, אז חשבתי שקודם כל, כל ההצגה היא כולה, קודם כל התרגשתי בטירוף. אגב, תגיד שאתה היית מהקבוצה של הכותבים, וגם לך יש פרק בספר, זה חשוב. כן, אבל לא כזה יפה. הוא יפה, אבל לא כזה יפה. מה לעשות? לא, הוא יפה, הוא גם בסדר. קודם כל, אני רוצה להגיד שאם דיברת על אומנות, אז חשבתי לי שכל ההצגה היא הצגה של אומנות. וזה חלק מהסיבה שזה נכנס כל כך ללב שלנו. והבחירה המטורפת של מכתב, שזה גם, זה גם בחירה אומנותית, וזה למכתב זה לאנשים שלא נמצאים לידינו, ויש פה שני אנשים בסיפור שלא נמצאים, אז חשבתי שזה גם חלק מהדבר, וחשבתי שזה לא מפגש בין שני נשמות שאתם יושבים מולנו, אנחנו נפגשנו לפחות עם 4 נשמות שנמצאות בחלל הזה, והאומנות היא כל כך רוח, האומנות היא כל כך רוח, שזה כל כך מסתדר, וגם העניין הזה של ההגעה לאלמנט האומנותי של המלאכים, גם מה שציירת מלאך, וגם המלאכים שמלווים, והיא המלאך ששומרת עליך, ואתם שומרים, ולא מדבר מעבר לעניין הזה שזה הלך אפילו לשואה, שזה גם איזה סימבול מאוד חזק, אבל זה רק ירד וירד וירד וירד, ממש כמו מראות. אלונסה, אני לא מכיר אותך ולא לראות אותך, אבל אני באמת מרגיש שאני כן מכיר אותך קצת, וגם את אחיך, זה מרגש, את מאיה אני מכיר די טוב. וגם חשבתי לא יודע אם קראת עמי בגלל המסע של באשר תלכי אלך, כאילו, אני לא יודע אם זה היה, אבל זה ברור שזה גם מסע של הגירה, גם זה סימבול מאוד מדהים ש... שהבאת לתוך הסיפור הזה, שזה פשוט... אני חושבת שהשם עמי, הוא נולד מתוך המשמעות של המשמעות של השם, גם של הלמסו, באמרית. שזה עולם של בני אדם. איך? תגיד, לא שמענו? עולם של בני אדם. עולם של בני אדם, וואו. טוב, וככה, עשיתי לחשוב, עולם...
כן, אבל משהו גם בעם ובעמי, וככה זה לקח אותי למקום הזה של... לגמרי, באשר... וגם אני חשבתי שזה, כל מה שסיפרתם הוא סיפור על אומץ, וחשבתי על בועז ממש, שאתם אמיצים שניכם לחשוף, ויותר מהאומץ הדבר המדהים הזה, ובזה אני אסיים, אני חשבתי שאיזה קרבה אמיתית מאיה, בגובה העיניים אמרת, בפתיחות, בכנות, בחיבור הדדי, היה פה דברים שכאילו זזתי אחורה, אני אוהבת אותך, אתה כמו בן שלי, היכולת להיות עם זה עד הסוף, לא לעשות איזשהו משהו רק סטרילי, להיות מחובר הכי עמוק שאפשר, הכי אמיתי שאפשר עם אומץ, ולשמוע את זה מאחד ליד השני, אני חושב שזה באמת מפגש של שני בני אדם, וכמה נשמות בדרך. מדהים, מדהים, מדהים היה. וגם אלנסו, נעים להכיר. תודה רבה לך. תודה. נפגש עוד, אל תדאג. אני אל תדאג, אני אפתיע אותך. מאיה ואלנסו, אני רוצה להגיד כמה מילים. מאיה, מה העניינים? טוב, אני ישבתי פה והתרגשתי מאוד, בכיתי את כל השעה האחרונה. אני משתף אתכם שאחרי שמאיה שלחה אותי, כמובן שרכשתי את הספר וקראתי את הסיפור, לשמוע את זה כאן בקול שלך ומדברת את זה, זה היה הרבה הרבה יותר חזק מזה. אבל אחרי שככה מאיה ציטפת אותי בכל התהליך הזה, אז חזרתי לקרוא את ה... כל מה שאני כתבתי כשטיפלתי בכך בשנה הראשונה שלנו ביחד. כן. ואני שומעת עכשיו, וזה מדהים החיבורים, שלא, אני לא זכרתי, אני מודה שלא זכרתי את כל הדברים שכתבתי לאחר כל מפגש ואת כל הרגשות, וזה מדהים, זה מדהים לראות את החיבורים עכשיו, זה מדהים לראות אותך מרגש, באמת מרגש אותי מאוד מאוד מאוד. אתה ענק, באמת, אתה נשמה נדירה. אני חושבת שאמרתי לך את הדי בפעם הראשונה שנפגשנו, לפחות כתבתי את זה, כי... כן. אז הנה, לא שכחתי. חמוד. המפגש שלכם, מאיה, הוא באמת, הוא מעבר למקצוע שלנו, מעבר לכל דבר שאפשר לתאר בכלל. זה מרגש באמת לראות את כל התהליך, את כל התהליך בכלל שאת עברת בתוך כל הדבר הזה. ובאמת, כמו שאמרו, זה מרגש לראות אתכם עכשיו. זאת אומרת, אני חושבת שזה מתנה, שכמטפלת ומטופל, אנחנו לא זוכים לה כמעט. זאת אומרת, אני יכולה לחשוב על שני מקרים בודדים ב-15 שנה שאני במקצוע, שיש לי איזושהי הצצה כזאת או אחרת לכאן ועכשיו, וזאת מתנה. אני חושבת באמת עבור שניכם, זו המתנה והזכייה הגדולה של כל אחד ואחד מכם, וזה מרגש ברמות להיות עדים לדבר הזה. אז תודה לכם, ושולחת לכל אחד מכם. תודה רבה, תודה רבה. תמשיכו לעשות חיל כל אחד בדרכו. אוהבת אתכם. תודה. אמיר, אתה אחראי על ה... אני נפעם לאירוע הזה, גם מאוד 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 מרגש, וככה באמת זה עד כה כל ההרצאות, כל המפגשים שעשינו היו באמת מאוד ככה מקצועיים, מאוד ככה יחסית באמת פחות בהיבט הרגשי, למרות שהיו נושאים ככה מעניינים וזה, אבל לא, בטח לא ב ברמה הזאת, בטח לא השיתופיות והמסע המשותף באמת ששניכם גם נמצאים פה. ובאמת זה מסוג המפגשים שאני חושב שהחלנו פה לשבת עוד כמה שעות טובות, בטח אנשים שגם היו מעורבים, אבל גם לא. אז באמת, אלמסו, אתה תותח. תודה רבה. תשאר כוח, ובטח גם את מאיה. ותודה רבה על ההצצה הזאת של באמת משהו שהוא לא מובן מאליו, בדרך כלל מה ש...
קיים בתוך חדר הטיפולים נשאר שם, ואני מסכים שזה גם באמת ככה מחזק את ה... באופן כללי את, ה... את החשיבות ואת המשמעות של טיפול באמנות. ושוב באמת המון המון תודה. ואני חושב שככה זה סימבולי גם שאנחנו בחנוכה, וזה באמת נר אחרון, אבל זה באמת אור גדול שנתתם לכולנו. וזהו, ואני חושב שאנחנו ככה נצא לסוף שבוע. אני מזמין את כולכם להמשיך לעקוב אחרי המפגשים שלנו, ושוב המון המון תודה, ושיהיה אחלה סוף שבוע. ויאללה, לכו, אמרתם שאחרי אתם הולכים לארוחת ערב משותפת או משהו, אז... רוצה להגיד משהו לסיום. בטח, בטח. יותר מופנה לצוות שדיברתי בשנים האחרונות בבית ספר, שאז בתיק הסיום לא יצא לי להגיד את זה, כי אז גם הייתי עדיין הסקפט של הביישן, ושלא הצלחתי להגיד מילים. קודם כל, אני רוצה להגיד לכם תודה היום על הלב הזה, ותודה שלי. ואני רוצה להגיד תודה לצוות, שדיברתי על המשנים הכי מדהימות שהיו לי בחיים. וכל אחד יש לו מקום בלב, באמת כאילו. ואני לא יודע מה, איפה הייתי היום אם לא הייתי מכיר אתכם, אם לא אתם מהווים אותי ואתם נותנים לי את המקום הזה להרגיש חופשי ואת הכבוד שדרשתי כל השנים, שיעריכו אותי ושיראו אותי מעבר לילד הבלגניסט הזה, וש... מה, מו, אלינה. נכון, לא חסר, לא חסר. באמת, ובאמת שככה נכנסתם לי עמוק ללב, והיום אני מדבר עם אנשים סתם, אני אגיד, זה, מי אתה מדבר שם? זה, אני אומר עם המורה שלי, אז עושים לי, מה? המורה שלך? איך המורה שלך, אחי, אתה כבר בניסו, מה? הם כבר מעבר למורים, שבאמת, עברתי אתכם ממש מטורף, ותודה רבה על הכל, ותודה על זה שנכנסתם ללב ושהכרתי אתכם, ואני ממש מודה לכם, ותודה לכל אלה שאני מכיר שהשתתפו בשיחה הזאת, ממש תודה רבה. תודה לך. תודה. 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 מאיה, שומעים אותי? כן. מזל המנהלת שלי היום בבית אקשן. קודם כל אני מפגש מרגש ועוצמתי בצורה בלתי רגילה. אני ככה מאוד רוצה להודות לך על המפגש הזה, וזה לוקח אותי ככה בשברים של מורדי על המשמעות של חינוך וטיפול והביחד הזה. יכולה להגיד, כי מנהל בית ספר, אתה תמיד תוהה מה קורה שם בתוך החדרים. כשאני רואה סיפור כזה, שאיך אמרת לינה, שהוא ברמה של הצלת חיים, ממש לחשב מסלול מחדש, והחיים מתחילים מנקודה אחרת. איזה משמעות יש לדבר הזה בבתי הספר? והחיבור של המעשה החינוכי עם מעשה הטיפולי והביחד הזה, זה ממש ברמה של להציל את התלמידים שלנו, כל אחד במקום שלו. ואני רואה אתכם, את שניכם יושבים ככה, אני אומרת, איזה זכות זאת מאיה, שמטופל שלך יושב ככה לצידך, ואתם מדברים בכזה גילוי לב ופתיחות אחד לשני, אשרך, כל הכבוד, ממש. נכון. ואתה זכית, אין ספק. זכיתם אחד בשני. אז תודה לכם על השיתוף הכן והמרגש הזה. חג שמח לכולם. חג שמח. נשיקות, חג שמח. ביי. אנחנו נחכה שכולם יתנתקו, ואז נצא אחרונה. ביי, נועה. קשה לי קורא. אוי, נועה. אוהבת אתכם מלא מלא. ביי, חנה. ביי, אלוק. חנה, חייבים את האסור. דיר בלק. ביי, אלינה. חנה, בלי האסור לא שווה בטקסט, חנה. נכון, חייבים את האסור.
בת מצווה. אפשר לעשות עשור בזום.